היי גייז, וברוכים הבאים לערוץ שלי, AWB Makeup. אני אשלי, ואני מאפרת מקצועית. אני קנדית במקור, אבל כבר 6 שנים גרה בתל אביב, עם בעלי המקסים עידן, וג'אנגו. כן, ג'אנגו מככב בערוץ. בפברואר 2012, גיליתי את עולם ערוצי הביוטי, כשחיפשתי סרטון בנושא שטיפת מברשות. מצאתי המון סרטונים בנושא באנגלית, אבל בעברית לא היה אפילו אחד. החלטתי להעלות סרטון משלי. העליתי הדרכות, סקירות וביקורות. כמות הצפיות עלתה ועלתה, אז המשכתי להעלות סרטונים. היום אני מעלה סרטונים גם על שיער, ציפורניים ואופנה. אני משתפת אתכם בחוויות שלי בארץ ובחול, וטסה לתערוכות הכי נחשבות בעולם כדי לזכור אותם. יש לי גם ערוץ באנגלית בשם Makeup by AWB, ששייך לסטייל הול, רשת סרטוני הביוטי הגדולה בעולם. אני עושה איפור בהשראת סלבס, משתמשת במוצרים מהארץ ומחול, ותמיד, אבל תמיד, אומרת רק את האמת. אני כל כך מתרגשת שהגעתם לערוץ. אני מזמינה אתכם להיכנס לעולם שלי ולהירשם בלחיצה על הכפתור. כמובן שאפשר לעקוב אחריי גם בפייסבוק, טוויטר ואינסטגרם. כל הכישורים רשומים למטה. ונתראה בסרטון הבא. ביי!